בין קודש לחול אני חי עם האמת שמשתוללת. אז ערב טוב לכל הנשים היקרות והמקסימות. חשבתי ככה על מה נדבר השבוע, ואני שומעת ככה כל מיני מקרים במהלך השבוע שמגיעים ונשים מדברות ואומרות לי ככה מה עובר עליהם ומה הם חוות, ופתאום ככה ששמעתי היום כמה דברי תורה שקשורים לפרשה, הכל ככה התנקז לי והתחבר כל כך טוב, כל כך יפה, שאמרתי אני מרגישה את הזכות לשתף אתכם בזה. ואני זוכרת לפני הרבה מאוד שנים הייתי גרה באזור תלפיות שם בירושלים, ודפק בדלת איזה חסיד ברסלב. טוב, חסיד ברסלב זה תמיד דבר משמח, לא משנה איך הוא נראה ולא משנה מי הוא, ישר אתה מחייך. ואז הוא אמר לי, טוב, אם את רוצה לתרום, אם ככה, טוב, אוקיי, תורמים. ואז הוא נתן לנו מתנה 5 חומשי תורה שרבי נתן בעצם כותב את הפירוש שלו שם. ולהגיד לכם שזה אחד האוצרות הכי גדולים שקיבלתי בימי חיי. יש שם דברים שרבי נתן שם מפרש את התורה בצורה, כן, בכל הדרך של רבי נחמן, בצורה כל כך עמוקה, כל כך יפה, כל כך אמיתית. לא סתם קוראים לרבי נחמן רופא הנפשות, כן, של הדור. פשוט רפואה לנפש. רפואה לנפש, זה לא סתם שאנחנו מדברים על הבעל שם טוב. הדור הזה כל כך זקוק לפנימיות התורה. כל כך זקוק לדבר הכל כך אמיתי הזה, הכל כך נכון הזה, האור הכל כך גדול הזה, פשוט להחיות את הנפש, להחיות את הנפש. ובאמת פרשת השבוע, פרשת לך לך. פרשת לך לך שבה בעצם מגיע אברהם אבינו, והקדוש ברוך הוא בא ואומר לבן אדם בן 75, אומר לו לך לך מארצך ומולדתך, מבית אביך, אל הארץ אשר אראך, ואשחה אותך שם לגוי גדול. וכולם מדברים על אברהם ו10 ניסיונות שהתנסה אברהם והקשיים שהוא חווה בדרך, ואברהם אבינו הולך והוא עושה, ושואלים מה זה הלך לך הזה? כשאת אומרת לילד שלך ללכת, אוקיי, לכי למכולת, כן? את לא אומרת לה לכי לך למכולת, הרבה פעמים זה לכי לך, כן? תקבלי ארטיק, תקבלי מסטיק, בלי זה הם לא הולכים, צריך שוחד. אז מה זה הלך לך? באמת אומרים הפרשנים, לך לך לטובתך, להנאתך. זאת אומרת, יש פה איזשהו מסר עקיף. אומר רבי אליהו דסלר, שכשאתה מבקש משהו מבן אדם, תעשה שיהיה לו איזשהו אינטרס בדבר הזה. תעשה שיהיה לו איזשהו רווח בדבר הזה. תנסה לגייס את כוחות הנפש הפנימיים שלו, שהוא לבד ירצה לבוא ולעשות את זה, שהוא לבד ירצה להתחבר למקום של מה שביקשת, כי אם אתה תכפה את הרצון הפנימי שלו, כשבן אדם מרגיש שכופים את הרצון הפנימי שלך, מה זה יוצר אצלך? התנגדות. התנגדות קשה, אין דבר כזה. בדיוק השבוע דיברתי עם איזשהו זוג, והבעל שואל אותי בטלפון, הוא אומר לי, את יכולה להסביר לי פעם אחת בבקשה, למה כל מה שאני אומר לאישה הזאת היא חייבת להגיד בדיוק, אבל בדיוק הפוך. אפילו בדברים שהיא רוצה. אני אומרת לו, יופי, דוגמה. אני אומר לה, בואי נצא לעשן סיגריה. ואני מכיר אותה, היא אוהבת סיגריות. ובדיוק זה הזמן, הילדים ישנים. לא עכשיו, לא בא לי. למה? כי לי בא. אחרי 2 דקות היא באה אחריי. בואי נלך לאכול פיצה. לא נלך לפיצה הזאת, נלך לפיצה השנייה. אבל כל החיים אהבת את הפיצה הזאת. כל החיים אמרת, גדל שם, נוסטלגיה, בילדות, בזה. למה לא? אמרתי, מחילה מכבודכם, אפשר רק לשאול שאלה? האישה הזאת שאתם חיים איתה, כן? שאתה חי איתה, היא מרגישה שכבודו מכבד אותה? מכבד את הדעה שלה?
את השכל שלה, את המחשבה שלה, את הרצונות שלה. תראי, נושם בולע ערוק. תראי, בבית אני מחליט. כמו בן גוריון. הוא מקים את מדינת ישראל פה אחד. מי זה הפה אחד? הפה שלו. על פיו יישק דבר. על פיו יישק דבר. אז מה הוא עושה לה? בלי להרגיש שהוא מוחק לה את האישיות. אם הוא מוחק לה את האישיות ולא נותן לה כבוד, היא תיתן לו כבוד או לא תוכל גם אם היא תרצה. גם אם היא תהיה ב1000 סדנאות של הבעל שם טוב, בגלל שהוא לוחץ על נקודה כל כך פנימית בתוך האישיות של הבן אדם, גם אם היא תרצה לכבד אותו, זה יהיה לה מאוד מאוד קשה. מאוד מאוד קשה יהיה לה. למה? כי בעצם כל אדם זקוק למקום שלו. כל אדם זקוק לכבוד. כל אדם זקוק לערך. כל אחד זקוק שיראו אותי. שיראו אותי. שיסתכלו עליי, שיגידו לי שאני שווה. אני זוכרת שפעם ראיתי איזשהו ראיון עם איזושהי מישהי שגדלה בחיים מאוד מאוד קשים. והיום מה היא עושה? היא על במה, היא שחקנית על במה. אז שאלו אותה, מה באמת את כל כך אוהבת לשחק? מכל הדברים בעולם החלטת להיות שחקנית? אז היא אומרת שבתור ילדת רווחה, היא הייתה שקופה. אף אחד לא ראה אותה. לא אבא, לא אמא, לא אחים, לא אחיות, לא סביבה, לא שכונה. כלום, אוויר. את אף אחד לא מעניין. את חיה, את מתה, את צריכה משהו, את רעבה, את צמאה. היא אומרת, היום שהיא על הבמה, זה מרפא אותי, זה מרגיע אותי. גם אותי, אתם רואים, אני על הבמה. זה מרפא אותי. רואים אותי, מסתכלים עליי. איזה כיף לי. למה? למה זה כל כך חשוב לנו? למה זה כל כך חשוב להיות על במה? כי כשאתה רואה מישהו, אתה בעצם מעריך אותו. מה זה כבוד? לשון כבד, כבד, יש ערך. יש לך ערך, יש לך מקום. אז הקדוש ברוך הוא קודם כל משכנע את אברהם אבינו בכוחות הנפש הפנימיים שלו. שווה לך ללכת. אתה תקבל מזה משהו טוב. לפעמים את אומרת לבעלך, קח את הזבל. נקה את הבית. אני זוכרת ששמעתי פעם איזה מישהי אומרת לבעלה, בצורה הזאת זה כל כך צרם לי, כי זה היה פקודות כאלה של 2 מילים, 2 מילים, 2 מילים, וזה כל כך היה, לא יודעת, זה לא התחבר לי לאוזן, כי אמרתי לה, תקשיבי, כל משהו שאת אומרת לו ב2 מילים, זה הייתה מישהי שאני יכולה להגיד לה כזה דבר, לא תמיד אומרים, תנסי לעשות שאת מכניסה שם לפחות 7 מילים. 7 מילים. במקום, קח את הזבל, אם אתה יכול בבקשה, זה מאוד יעזור לי, תוציא בבקשה את הפח. זה נשמע הרבה יותר נעים. פשוט יותר נעים בבית. זה עושה אווירה יותר טובה שנקי פה, זה עושה לי טוב, זה מרגיע אותי שהבית מסודר. אז אתה מגייס את הכוחות הפנימיים. ואם את אימא ואת יודעת לגייס את הכוחות הפנימיים, אז את לא יושבת בצורחת בבית. מה, אני עבד? הרגו אותי, לקחו אותי, מתחו אותי. ככה אתם, עד שלא תהרגו אותי, זה לא יעזור, זה לא זה, תנקי, תסדרי. ואז מה עושה הילדה? אומרת, מה, אני משוגעת להיות פה אחרי הלימודים? רק מזוכיסט יבוא לאישה הזאת. היא מתאבדת פוטנציאלית, עוד דקה תתפוצץ עליי עם RPG. עדיף אני אברח. ולאיפה היא בורחת? החוצה. ומה יש בחוץ? בעיות. ואם את באה ומגייסת את הכוחות הפנימיים שלה, את אומרת איזה כיף זה שנחיה במקום נעים והכל מסודר, ואני אקנה לך כל מיני חפצים יפים על הספרייה, ונשים לך איזשהו וילון חדש בחדר, ואני אשים לך סל כביסה, שהדברים לא יהיו זרוקים, שיהיה נעים בבית. אז פתאום היא אומרת, וואו, אמא רוצה לקנות לי סל כביסה חדש, ווילון מעוצב, וכל מיני דברים יפים מחרסינה על הספרייה,
אז אולי כדאי שהחדר שלי קצת יראה יותר נעים. אז זה משהו ככה שכדאי לנו לקחת כצדה לדרך בעזרת השם. ואז אומר רבי נתן, הסבר כל כך עמוק. מה זה לך לך? ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. אומר רבי נתן משהו כל כך מיוחד. הוא אומר, לך לך. יש כמה מיני חושך ושקרים הנמשכים מהארץ והמדינה שנתגדל בה. כי אף על פי שבכל ארץ ובכל מקום יש בוודאי טוב הרבה, שהוא בחינת אמת. בכל מדינה ובכל ארץ יש הרבה דברים טובים, שהם בחינת האמת של אותה ארץ. אבל הקליפה קדמה לפרי. זה לעומת זה עשה אלוקים. איפה שיש הרבה טוב, גם יש הפוך, גם יש הפוך. והוא אומר, זה לעומת זה עשה אלוקים, ועל כן יש בכל מקום כמה מיני חשכות המחשיכים את האמת בכל מקום ומקום לפי בחינתו, ויש כמה מיני חושך ושקר שנדבק באדם מצד ההולדה, כן, עצם זה שאתה אנושי, כן, אז יש בזה כמה תכונות נלוות שהן בעצם טיפה נמוכות יותר, ויש כמה שטותים ושקרים שנדבק פה מצד משפחתו. לך לך ממולדתך, מבית אביך, מארצך. זאת אומרת, יש מילים מסוימות, יש ניגון מסוים בכל מדינה, שמי שלא עושה צבא, הוא חייב להיות אדם רע. שמי שלא לומד תואר שני, תואר שלישי, הוא חסר השכלה. שאם את לא עובדת ב10 משרות ואת לא הייטקיסטית שנכנסת ב6 בערב הביתה, אז את לא שווה. ואומר רבי נתן, תדעי לך, לא תצליחי להגיע למטרה האמיתית של החיים שלך, אם לא תביני שבפנימיות שלך, את צריכה לצאת מהמקום הזה. לך לך. לכי לעצמיות שלך, לכי לפנימיות שלך. לכי למה שאלוקים רוצה ממך, לא לכל מיני מנגינות מסביב שמטעות אותך. כי הוא אומר פה, וכאילו כל הכבוד, הוא אומר, ויש כמה שטותים מצד משפחתו, כגון שמחזיקים עצמם למיוחסים ולגדולים. את שומעת לפעמים אנשים אומרים, אנחנו במשפחה, כולם אצלנו מלומדים, רק שתדעי לך, כאילו, כולם אצלנו מלומדים, אין אצלנו פחות מתואר שני? אין דברים כאלה. ברור, כאילו, זה לא שאלה בכלל. אבא שלי הייטקיסט, אמא שלי הייטקיסטית, זאת רואת חשבון, זאת עורכת דין, ועוד דקה יפה. אמר לי פעם מישהו, מזל שהיה לו גורמט, אם לא היה לו גורמט הוא היה עף. היא מתחילה לעוף. למה? כי היא מדברת את השפה של המדינה, את השפה של המשפחה, של כל מיני דעות כוזבות, מה יעשה טוב לאותו אדם. וכשאת שומעת את זה, ואת אומרת, אתמול הכנתי מרק בטטה עם גריסים, לא יודעת, ובאתי דווקא ב4 לעבודה, מהעבודה לבית. מה זה אומר עליי? מה זה אומר? שאני לא רצינית, שאני לא טובה, שאני לא חכמה, שאני לא שווה. ואז את אומרת, זה בגללו. מצאתי את הסיבה. כל הכישלונות שלי בחיים, הכל בגלל מי? בגללו. ואז בעלך בא הביתה, כרגיל עם הקרחת והכרס, אין שינוי, כמו אתמול. אומר לך, תגידי, הכן מרק? ברור מרק, מרק בטטה לבטטה. מה אפשר להכין לך? כל החיים אתה רוצה מרק. עכשיו, הוא לא מבין, ברור שאני רוצה מרק, כל החיים רציתי מרק. הוא לא יודע שהטעונה מכל השטותים, שזאת הכניסה לך בראש.
שאת לא מרגישה שווה, שאת לא מרגישה מספיק טובה במקום שאת נמצאת בו עכשיו, כן, בתור אימא נורמלית, שמגדלת ילדים שלא צריכים אחר כך טיפול רגשי, ושזה בסדר, את עושה עבודה טובה. ומי שרוצה ללך בדרך הקודש, צריך ללך ולצאת ולהטות מדרך כולם. רק להמשיך עצמו אל נקודת האמת לאמיתו המושרש בו מצד נשמתו, שהוא חלק אלוקה ממעל. ושהוא עצם האמת ועיקר עצמיות האדם, כי כשאומר האדם אני ואוי לי ולך, מתכוון, כשאת אומרת לך, אתה, כן, הכל לשון נוכח, מי זה האתה? הגוש בשר הזה שעכשיו יש עלינו פה? מי מתכוונים? הנשמה, הנשמה. ומגיעים אליי יום יום נשים שאומרות לי, את לא מבינה, שרונה, אני רק עכשיו קולטת, אני שנים רדפתי אחרי תארים. חלק מהלקוחות שלי זה אנשים שהם עובדות מדינה, ולפעמים דרגות מאוד בחירות. אז הן אומרות לי, רק עכשיו אני קולטת, אחרי מה רדפתי? שנים נלחמתי שמה? לגשת למכרזים, להתקדם עוד, להיות מנהלת, כל הבית עצבני, כולם לחוצים, כולם מתוחים, כי אני חייבת לפגוע, אני חייבת להיות שווה. ואז היא אומרת במכרז, אני בטוחה שלוקחים אותי, זה לא שאלה בכלל, אני לומדת, אני עשיתי. רגע האחרון נכנסת מישהי חדשה, לוקחת את הכל ואני בחוץ. ואז בום. ואם לא בום, אז מקדמים אותה. ואז עוד יותר, היא נכנסת למקום של היא המנהלת והיא כל העולם. אז היא חושבת שזה לטובתה. והעולם הזה מאוד מטעה, ופתאום היא אומרת לי, תקשיבי, אני פתאום מרגישה שאני לא רוצה כלום. אני רוצה להיות עם השם, אני רוצה להיות קרובה. אישה לא דתייה. לא דתייה. בא לי לדבר רק עם השם, בא לי להיות במקום רגוע, בא לי להיות במקום שקט, לא מעניין אותי השטויות האלה, לא מעניין אותי פתאום העבודה, נחמד לי גם במקום שאני נמצאת, גם במשרה הזאת, גם בסטנדרט, הכל טוב, אני לא חייבת לרוץ לשום מקום. ותשימו לב, אם אפשר לשים את הטלפונים על שקט אני אשמח. אז אחד הדברים שאנחנו שמים לב בדור הזה, שכשאברהם אבינו אומר לך לך מארצך, ממולדתך, מבית אביך, אז המקום הזה, תשימו לב בדור שלנו, כמה דברים התבלבלו, כמה חלוקת עבודה בין גברים לנשים, כמה בלגן יש שם, מי צריך לזרוק את הפח? אז היא עושה לו התניות בשידוכים, יום ראשון אתה תפח, יום שני אני תפח, יום שלישי אתה, עכשיו יש 7 ימים בשבוע, וזה נפל עליה היום השביעי, מרגישה מתוסכלת, מתחילים מההתחלה, יום ראשון אתה תפח, יום שני אתה, ואז מה קורה? אין זרימה, אין חיים, כל הזמן זה מה? להוריד ידיים, למה? כי האסכולות שהן נמצאות בסביבה בעצם חודרות פנימה, ואומר רבי נתן שעד שאנחנו לא נוציא את עצמנו ונברר את נקודת האמת, מה נקודת האמת? ולפעמים הנשים הכישרוניות הם נמצאים בעמדת סיכון יותר גבוהה, כי אם היא כישרונית אז החברה עוד יותר לוחצת אותה, תקשי, תעשי, תתקדמי, את יכולה, את מסוגלת, וחשוב שאישה תעשה את הכישרונות שלה, זה חשוב מאוד בדור שלנו, חשוב מאוד. הרבה פעמים נשים נכנסות לבית כל יום, כל היום, אין להם סדר יום, אין להם סיפוק, לא מרגישות את עצמם, היא מרגישה שהזמן רודף אחריה והיא רודפת אחריו, כן? ואז מה קורה? ואז היא מתוסכלת, וכל היום היא רבה איתו בוואטסאפ.
התקשרתי, לא ענית לי, נכון? סיננת אותי עוד פעם, חכה בבית, שילבה. אין אוכל היום, קח את זה בחשבון. למה? אין לה מה לעשות. אין לה מה לעשות. מה היא עושה? חצי מהיום רבה איתו בוואטסאפ. כי אין לה מה לעשות, אז משעמם לה, כי הנשמה שלה זועקת, יש לך ייעוד, יש לך תפקיד. אז נכון שהתפקיד והייעוד הראשון שלך, זה להיות אישה. להיות אישה, להיות בן אדם. רק לפני שאת אימא של ואישה של, יש לך גם כישרונות מסוימים, שהקדוש ברוך הוא בכוונה נטע בך, בשביל שמה? שתביא איתם ברכה לעולם. רק שזה יהיה בגדר של ברכה, שזה כבר לא יהיה מוגזם, שזה כבר לא יאבד את השיווי משקל. והוא אומר כאן, רבי נתן, ויאמר השם אל אברהם, לך לך, לך דייקה. לאיפה? לעצמיותך, שהיא נקודת האמת לאמיתו המושרשת בך. וזה שאמר, מארצך, ממולדתך ובית אביך, כי צריך להפנות שכמו ולעטות לגמרי מכל השקרים והבלבולים הנחזים בו מצד הארץ שנתגדל בה, או מצד ההולדה, או מצד המשפחה. רק ימשוך עצמו אל נקודת האמת, ואז יזכה לבוא אל תכליתו הנצחי, שזה בחינת אל הארץ אשר אראך. אל ארץ ישראל. מה זה ארץ ישראל? ארץ ישראל זה בעצם נקודת האמת. שאם יש ניגונים מסוימים שהם לא טובים, ותדעו לכם, ככל שבן אדם בדור הזה חשוף לרשתות החברתיות, הסיכוי שבן אדם כזה יחיה חיי אמת, זה משהו שפשוט הולך ונעלם. וזה מקלף בן אדם כמו בצל, שכבה אחרי שכבה. אף בן אדם שפותח את הטלפון ביום הראשון, הוא לא בא ואומר לעצמו, יאללה, אני אשים 8 עגילים באוזניים, וילך לעשות חלילה איזה מסיבה בטבע. אף בן אדם לא עושה את זה. ויש אנשים שלצערנו הרב נכשלים בסתר, ומתחילים, והיא לוקחת טלפון בלי שבעלה רואה, ואז בעלה לוקח טלפון בלי שהיא רואה. ואז מה קורה? הקרירות לאט לאט מתחילה להיכנס לתוך האיברים. פתאום את רואה מראות שהם לא שייכים, דברים שהם לא מתאימים, אוקיי? נשים אפילו, כן? שהם לא מדברות את השפה שאלוקים רוצה. אין שם שיח אלוקי. תראו מה זה שיח אלוקי. השבויים חוזרים. ודיברנו על זה שבוע שעבר. פתאום מה קורה? כל השיח הופך להיות שיח אלוקי, שיח של קדושה, שיח של שמירה, של קבלת קבלות, של קריאת תהילים, של אמונה בהשם, של התבודדות, שדיברתי עם הקדוש ברוך הוא. מה הקדוש ברוך הוא עשה? יצר לחץ כזה חזק בעם ישראל, כמו איזה וקום כזה, בבת אחת הם חוזרים, בוף, משחרר פקק, ופתאום ים של דיבורים של אמונה מחלחלים ושוטפים, שוטפים, הם מנקים את עם ישראל מבפנים. מכל מה? מכל המבול של הזוהמה הזאת, שלצערנו הרב, איך אמר רבי דוד אבוחצירא? כבר ממזמן משיח היה צריך להגיע, אלמלא לצערנו הרב ריח של ניאוף שעלה בעולם, בגלל כל הרשתות החברתיות האלה, בגלל האינטרנט. תחשבו מה הוא אומר פה. ממזמן ריח של משיח, של גאולה, כבר אוטוטו בא לעולם. אלמלא מה? אלמלא שבן אדם מה הוא עושה? אלמלא ריח של ניאוף שעלה בעולם. וכשאנחנו בעצם שומרים את עצמנו, אמר הרב אבינר לפני 10 שנים, אנחנו צחקנו על הציבור החרדי, שהם מסתובבים עם טלפונים כשרים, חנוקים, פרימיטיביים, אנחנו משוחררים, אנחנו זורמים, הכל בסדר, והוא מוגדר כביכול אחד מהראשים של הציונות הדתית. הוא אומר, יבוא יום שלצערנו אנחנו נגדר דור של אנשים שהם לא שומרי תורה ומצוות. דור של חילוני. מה תגיד היום לבחורים ולבחורות האלה? שמה, שצריך להסתובב עם טלפון כשר? אני כשהשלמתי את התואר, אז היו שם מרצות
שהן מדברות והן אומרות לנו, המזל שלכם שאתם בתוך, זה לא בדיוק המילים, כן? זה השדר. מזל שלכם שאתם רחוקים מהרשתות. אנחנו כבר אכלנו אותה, אנחנו כבר בפנים, אין לנו איך לברוח מזה. אז אני קונה לילד שלי טלפון טיפש. איזה ילד נורמלי רוצה להסתובב עם טלפון טיפש? לאמא יש טלפון חכם, ולא יש טלפון טיפש. זאת אומרת, כמה טיפש היה צריך להיות הבן אדם שקרא לזה טלפון טיפש. קצת מוטיבציה לתת שיהיה חשק ללכת עם זה. אמרתי לה, תגידי לי, נתת לו טלפון טיפש ביד, אבל לחבר שלו מה יש? לחבר יש טלפון חכם, כי האמא לצערנו הלא חכמה, קנתה לילד טלפון חכם, אוקיי? אז אמרתי לה, אז במה את עוזרת לילד שכרגע יש לו טלפון חכם? טלפון טיפש? הרי ברגע אחד הוא יכול לראות את הכל. הוא יכול להיחשף לדברים הכי גרועים של העולם. אז היא אומרת לי, נכון, אני יודעת, אין לנו מה לעשות עם זה. אין לנו מה לעשות עם זה, זה העולם. רציתי להגיד לה, זה לא העולם, זה ממש לא העולם. יש מקומות שלמים שכן, שאנשים אכפת להם לשמור את עצמם, לגדור את עצמם, והשמירה הזאת היא טובה. כי היא בעצם מחיה אותה, מחיה את הזוגיות, מחיה את הקשר, מחיה את האמון. כשהכל פתוח אין אמון, אין חיבור. על כל אחד אתה רואה 1,000,000, על כל 10 אתה רואה 7 מיליון. איך תהיה מחובר? מה אנחנו אומרים? ישמחה, כן? אלוקים, מה? בגן עדן מקדן, למה? כי אז היה רק חווה אחת ורק אדם אחד. מה היום נהיה? 1,000 אדם, או 7 מיליון אדם, 7 מיליון חווה. וגם שוכחות שהם חווה לפני שהיא ידעה שהיא אכלה את התפוח. יש בדיחה שבחור רואה בחורה, נותן לה לאכול תפוח בתחנת אוטובוס. אז היא אומרת לו, תודה רבה, למה תפוח? אז הוא אומר, גם חווה לא ידעה שהיא בלי בגדים עד שהיא אכלה תפוח. אולי תאכלי תפוח, אולי תדעי. ומאיפה מגיע המקום הזה? שמורידים עוד חתיכה ועוד חתיכה ועוד חתיכה. לפני 20 ומשהו שנה, השם זיכה אותי להיות מדריכה במדרשייה לבעלות תשובה. ואני זוכרת שהייתה שם בחורה מהוד השרון, בחורה מקסימה, מיוחדת. והיא אומרת לי, את יודעת, שרונה, זה מה זה מוזר? היא אומרת, אצלנו, בהוד השרון, באזור המרכז, את יודעת כמה אנחנו צריכות להתאמץ שמישהו בכלל יסתכל עלינו? אז מורידים עוד חתיכה, עוד חתיכה, עוד חתיכה, אולי משהו יקרה. אולי, היי, מה העניינים? אני פה, מה קורה? והיא אומרת, ואת חושבת שזה עוזר? מצב בטטה. אין ביקוש. והיא אומרת, את יודעת איזה מוזר? אני הולכת איתך ביחד לשבתות אצל רבנים, ואת רואה את הרב, ואת רואה את הרבנית, ואת רואה את המבט, ואת רואה את הכבוד, ואת רואה את הערך, והוא מתנמס שהיא חצי מסתכלת עליו, והיא מתנמסת שהוא חצי מסתכל עליה, ואני אומרת, ממני אף אחד כבר לא מתנמס 70 שנה. אף אחד לא מתנמס, והייתה בחורה נאה, לא היה חסר לשום דבר, יפהפייה. אף אחד לא מתנמס, אף אחד לא מתרגש, אין לי מה למכור, אז אני חייבת. למה? כי לא עשיתי לך. לא התרחקתי מכל מה ששוטף היום את העולם, מכל האג'נדות בחוץ. לא התרחקתי, לא ידעתי לתפוס מרחק, לבוא ולהגיד אני סוגרת את עצמי, בוא אל התיבה, לא נכנסתי לתיבת נוח, אבל בחוץ יש מבול. בחוץ יש מבול, ומי שלא יודע להבין שיש בחוץ מבול, גם לא יודע ממה להישמר. הוא לא יודע ממה להישמר, הוא לא יודע לשמור על הילדים, הוא לא יודע לשמור על הביחד, לא יודע לשמור על הזוגיות. כמה נשים אומרות לי, אנחנו כבר הרבה זמן אין קשר אישי. למה? כי אתמול הייתי עייפה. יופי. ושלשום? הייתי עייפה מאוד.
ולפני שלשום הייתי זכותה גמורה מתה. יופי, ולפני שלשום הייתי מתה גמורה זכותה. אז את אומרת לה, אוקיי, אז מה את מציעה? מה את מציעה? אם חלילה בן אדם יעשה דברים בעייתיים, תגידי שהוא לא בסדר, נכון? והקדוש ברוך הוא רוצה שתעזרי לשמור על הבית, כי יש בחוץ מבול. יש בחוץ מבול. מה קרה לך הרבנית? את יודעת איזה זקן יש לו? עד הברכיים. קוקיות היא עושה לו כל בוקר. צמות. את יודעת מה זה גודל של זקן? פאות? הוא מגדל ככה, ארוך. תתת הרצפה. אני חותמת לך, אין לו יצר הרע, בדקתי את זה, בדוק. אז את אומרת לה, אז מאיפה הגיעו לכם 10 ילדים? מרוח הקודש? לא יודעת, הוא נזיר ולא גילית? איך זה עבד? מה זה השטויות האלה? איך אנשים מגיעים לך מחשבות האלה בכלל? איפה ההבנה של טבע האדם? הנורמליות הבסיסית, האלף בית של זוגיות. אז אין חיבור, אז אין תקשורת, אז את לא רוצה? אז תייצרי תקשורת, אז תצאי איתו, תטיילי איתו, תדברי איתו. תעשי שיהיה נחמד להקשיב לך, אז הוא גם יקשיב. אז תייצרי משהו חדש בשביל מה? בשביל להיכנס אל הטבע, והבית שלנו היום זה הטבע. הבית שלנו היום זה הטבע. וכשאני הולכת, איך אמרה לי מישהי? אבל מה את רוצה שאני אעשה? את יודעת שאני צועקת על הילדים, צורחת את נשמתי, יוצא לי, את רואה את הורידים כאן? תסתכלי פה, את רואה את הנפיחות כל פעם שאני חוטפת את הקריזה? זה בולט. אבל גם אמא שלי הייתה טיפוס מאוד מאוד עצבני. כל החיים אצלנו כולם בקריזה. את לא מבינה, זה עצבים בגנים. אין לי מה לעשות עם זה, ככה נולדתי. אומר לך אברהם אבינו צדיקה, גם ככה אני נולדתי. נולדתי בבית של עובדי עבודה זרה. אבא שלו היה לו מפעל לעובדי עבודה זרה. היה שם בעיות, היה שם מידות מושחתות. הרי תרח במדרש, הוא יודע שהפסלים האלה לא רציניים. למה הוא כועס על אברהם אבינו? כי הוא אמר לו, הפסל הגדול לקח גרזן, פיצץ את כל הפסלים. הוא אומר לו, תגיד מה, אתה עובד עליי? הפסלים האלה טמבלים לא עושים כלום, אני סתם מוכר אותם. זאת אומרת, מה הוא היה? שקרן. היה שקרן. היה סוחר רמאי. פשוט הוא התלבש על איזשהו טרנד עולמי, שהוא הבין מזה עושים כסף, וככה הוא מכר פסלים. אז אבא שלו שקרן, ואבא שלו סוחר רמאי, והוא אברהם אבינו. אז חלק מלצמוח, זה להשתכלל מהמקום שאבא ואמא ילדו אותנו. לא להישאר באותו מקום. לא להישאר באותו מקום. אז אני לא חייבת להיות דומה בהכל. אני חייבת לכבד. אני צריכה לכבד את האדמה שעליה גדלתי. כן, זה עדיין מולדתך, זה עדיין בית אביך, זה עדיין הקרקע שעליה גדלת, זה מצוין. יש אנשים שכשהם רוצים לעשות שינוי הם מתנתקים. לא יודע, אני לא בקשר עם ההורים כבר 20 שנה. צדיק, מה אתה חושב לעצמך? או מה את חושבת לעצמך? חמור ביותר. חמור ביותר. זה צער מטורף להורים. בעיה גדולה מאוד בכיבוד הורים. ובעיה גדולה מאוד במה? באישיות שלך. אתה מנסה להגיע לקומה השנייה, בלי הקומה הראשונה, אין קומה ראשונה. אתה מנסה מה? לבטל את הקומת בסיס, לבריאות. לבטל את הקומת בסיס. אם תבטל על קומת הבסיס, יהיה סיכוי שהכל ייפול. הפוך, אתה צריך לכבד את קומת הבסיס של החיים שלך, לתת לה ערך, לתת לה מקום. ולהגיד מכאן אני אצמח, מכאן אני אשתכלל, מכאן אני אשתפר. אבל שרונה, כמה חשבתי שאני אשתפר, תראי את החיים שלי, איך נראים. זוועה. זה הרבה פעמים קורה לבעלי תשובה. היא אומרת לי, תקשיבי, כבר בחרתי בתורה, כבר בחרתי במצוות, הלכתי אחרי הקדוש ברוך הוא. בא הקדוש ברוך הוא, ולפעמים קורע לנו ממול הפרצוף את כל הצ'קים שהוא הבטיח לנו בחיים. שמעתי את זה מהרב שניאור אשכנזי, אמרתי לעצמי, וואו, איזה מהמם.
לפעמים השם קורא לנו ממול הפנים את כל הצ'קים שהוא הבטיח לנו. מה הוא עושה לאברהם אבינו? כל מה שאלוקים מבטיח לו, הוא עושה לו הפוך. אומר לו, והגדלה שמך, מביא אותו לארץ עם רעב, בכלל צריך לעזוב את הארץ. בכלל צריך לעזוב את הארץ. הכל הולך, הכל יוצא עקום. הוא בא עם אשתו, לוקחים לו את אשתו. מה אתה לוקח את אשתי? תגיד, אתה נורמלי? לא, אני פרעה, אני לוקח. מה אתה לוקח? איפה הגעת לרעיון הזה? ואם צריך להיות לי שם אהב המון גויים נתתיך, וכל העניינים, הכל צריך להיות מושלם, אתה לוקח את אשתי, אז מאיפה אני אביא את הילדים? ואם צריך להיות לי כל כך הרבה ילדים, אני כבר בן 100 עוד מעט, אין לי ילדים. אין לי ילדים. ועד שהוא מביא לו ילד, תרזן על העצים, מפצח אגוזים. תחשבי, 200 שנה חולמים על ילד, בסוף יוצא ישמעאל, שלא נדע מצרות. עדיף לא היה נולד. כל הצ'קים שהוא מבטיח לאברהם אבינו, הכל מתמוטט לו ממול העיניים, הכל נקרא לחתיכות. בהתחלה, כל ההבטחות, אחד אחרי השני, הכל הולך. ומה הקדוש ברוך הוא בא ואומר? יתהלך לפניי והיה תמים. מה הגדולה של אברהם אבינו? הגדולה של אברהם אבינו, זה לא זה שהוא עשה את המהפכות. נכון, כל העולם מן העבר האחד, אברהם אבינו מהעבר השני, אבל היו כבר צדיקים שכל העולם היה מהעבר האחד והם היו, נוח, כל העולם היה מהעבר אחד, באמת במקרה שלו כל העולם, כן? הוא נשאר לבד בתוך התיבה, והוא היה מהעבר השני. אז למה אלוקים לא בוחר בו אב המון גויים נתתיך? למה הוא לא? היו הרבה צדיקים, היה מתושלח שמרוב שהיה צדיק היה צריך לקחת אותו בכלל, כן? היה מושלם, בוא ניקח אותו עכשיו. היה את שם שהוא היה קודש קודשים, היה צדיק, היה גדול, כל היהדות יצא ממנו. המיוחדות של אברהם אבינו הייתה שכשהקדוש ברוך הוא החליט לקרוא לו את הצ'קים שלו ממול העיניים, את כל ההפקדות שהוא הבטיח לו, על זוגיות, על ילדים, על משפחה, על שפע כלכלי, והוא ראה דברים שהלכו בדיוק הפוך. הוא ממשיך ללכת, הוא ממשיך ללכת. לך לך. לך, פשוט תלך, תתקדם הלאה. אבל אלוקים, כל מה שאמרת לי, הכל יוצא הפוך. אני לא מצליחה בשום מערכה בחיים, שום דבר לא מסתדר לי, הכל יוצא... מה זה הדבר הזה בכלל? מאיפה יצא? מאיפה יצא? מאיפה יצאו לי הילדים האלה? מאיפה יצאה הזוגיות הזאת? מאיפה יצא הבעל הזה? אין הבנה, אין הבנה. והקדוש ברוך הוא אומר, האם את תמשיכי ללכת אחריי? בלי שאת מבינה, בלי שאת מבינה. בלי שאת קולטת. למה? כי לא מחשבותיי מחשבותיכם, ולא דרכיי דרככם. כי רחוק שמיים ממעל, כן רחקו מחשבותיי ממחשבותיכם. יש מרחק בין שמיים לארץ, יש כזה מרחק גדול בין המחשבות שלי למחשבות שלכם. יש משהו אלוקי שאני מנווט את המערכה בלי שאת תביני לעולם. האם תמשיכי ללכת אחריי? זה היה הכוח של אברהם אבינו. אברהם אבינו הוא איש מלא חוכמה, מלא עוצמות, מלא יכולות. שהקדוש ברוך הוא בעצם בא ומבטל אותו, הוא לא מפסיק ללכת אחרי השם. שהקדוש ברוך הוא מפנה לו עורף, לכאורה, מסתיר את פניו ממנו, הוא ממשיך ללכת אחרי השם. ואין אדם בעולם שאין לו קשיים. ואין אדם בעולם שאין לו התמודדות. ואין אדם בעולם שלא נמצא בעליות ולא נמצא בירידות. וזה בדיוק דרך בעבודת השם. והקדוש ברוך הוא לפעמים נותן לנו אתגרים בבריאות, לפעמים נותן אתגרים בפרנסה, לפעמים נותן אתגרים בזוגיות. וברגע הראשון שאברהם אבינו בטעות אומר, במה אדע כי ארשנה, כי בן משק ביתי, דמשק אליעזר. מה אומר לו ישר הקדוש ברוך הוא? גר יהיה זרעך. ועבדום ועינו אותם 400 שנה. פעם אחת שהוא חורג מההנהגה הטבעית שלו, הרגילה שלו. אני לא שואל שאלות על השם, אני עבד השם. עבד השם, איך אנחנו יודעים? למה בכלל הניסיון של העקדה נחשב כל כך משהו גדול? למה הוא בכלל נחשב משהו גדול?
בסדר. אז הרבה אנשים היו מקריבים את הילדים שלהם, אז גם אברהם אבינו הקריב את הילד שלו, זה היה סטנדרט שם, זה לא היה איזה משהו רע. זה היה רגיל, כולם עושים, גם הוא עושה. כי זה היה בדיוק הפוך ממה שאברהם אבינו דיבר עליו במשך שנים. שנים אברהם אבינו מעביר שיעורים בכל הארץ. תפסיקו להקריב את הילדים שלכם למולך, מה קרה לכם? אתם השתגעתם, מי עושה כזה דבר? אסור, זה ילדים, זה מתנות של השם, זה... ופתאום בידיעות אחרונות יום אחרי, מה כתוב? תמונה, יצחק עקוד ככה, והוא עם הסכין עליו. איזה תמונה זוועה? הרב הראשי לישראל תופס את הילד שלו, קושר אותו לאיזה מזבח, עם סכין 5 מטר עליו. מה ההיגיון? מה ההיגיון? מי עושה כזה דבר? אברהם אבינו אין לו היגיון משל עצמו. עכשיו כשהוא כבר בא עם הסכין בכל התנופה, אחרי כל מה שהוא מגייס את כוחות הנפש שלו, והוא אומר אלוקים החליט, אז אני עושה, אז גמרנו, אז זה כבר לא מעניין אותי, ומה שהשם אומר, ומה שהשם עושה, מה השם עושה לו, ניסיון על ניסיון. מה הוא אומר לו? אל תיגע בילד. אל תיגע בילד, תגיד, מה אל תיגע בילד? אני עושה את כל ההכנות, מה? לעשות את מה שאמרת לי, נגד כל האישיות שלי. ותדעו לכם, הקושי הכי גדול בדור שלנו זה השכל. הקושי הכי גדול בדור שלנו זה השכל. היו דורות קודמים שהייתה בעיה גדולה של בערות. אנשים היו אנאלפביתים, לא ידעו לקרוא, לא ידעו לכתוב. נכון שביהודים היה הכי פחות אנאלפביתים. כי אנשים יודעים לקרוא חומש מגיל קטן, יש תלמוד תורה, אבל ביחס לעולם הייתה בערות מאוד מאוד גדולה. והיום, מאז שהגיעה תנועת ההשכלה, השכל והשכלתנות ולהבין, ואני צריכה להרגיש את כל מה שאני עושה, ואם אני לא מרגישה את מרק הבטטה, אני לא אכין אותו היום לבעלי, עד שאני ארגיש את עצמי מחוברת לידית של הסיר, ואז אני צריכה להרגיש את החיבור לתחתית של הסיר, ואז לפקק, ואז אני צריכה לראות איך אני מרגישה כשהגריסים יהיו בפנים, ואם אין לי בדיוק את ההרגשה, כי בעלי לא היה חמוד היום בבוקר, אז אני לא אכין את זה, כי אני, עוד רגע היא הולכת להתמוטט מרוב אני. אז מה קורה? קמתי אני לפתוח לדודי, אני. היא קמה, הוא חמק עבר, זהו. אז לא הולך לה, לא הולך לה בזוגיות, לא הולך לה עם הילדים, לא הולך לה עם עצמה, והיא אומרת איך, הרי יש לי תואר 10, עוד דקה המוח מתפוצץ, אז איך זה לא עובד? את אומרת לצדיקה, המוח כל כך גדל, הגוף לא אוחז את המוח, תנחתי, זה כמו הראש בלון, שלא נדע, יש אנשים שמערכת הניקוז שלהם במוח לא עובדת טוב, אז הראש גודל נהיה כזה דבר. אז כל היום שלא נדע צריך למשוך להם נוזלים מהראש בשביל שיגיע לאיזון. אז לפעמים יש בעיה כזאת, אמנם לא רואים את זה בחוץ, אבל בפנימיות זה מתנפח. ואז היא מלמדת אותו איך לאכול, ואיך לשתות, ואיך לעמוד, ואיך ללכת, תכניס את הבטן, מה קרה? תעשה השתלה, לך לטורקיה, תחזור מטורקיה, אני אשתי לך דשא מהראש, כן? אני אכניס לך עם נעצים, שערות, אולי יגדל, אולי יצמח. והוא אומר, וואלה, אני במרדף. היא לא מרוצה ממני בשום צורה. לא משנה מה אני עושה. אז הוא מנסה לברוח לעבודה יותר שעות. ואז היא צורחת, למה אתה לא בבית? נסיים במשהו כל כך יפה של רבי נחמן. שהוא מספר, יש סיפורי מעשיות של רבי נחמן, שאנשים חושבים שזה סיפורי מעשיות ככה סבבה כזה, כן, כמו כיפה אדומה, אני יודעת מה, שלגיה ושבעת הגמדים, אז גם הדוסים ארגנו סיפורי מעשיות חמודים כאלה, שלא יהיה משעמם בכל זאת להיות דוס וזה, אבל העומק הלא נורמלי שיש בתוך הסיפורי מעשיות של רבי נחמן, כל כך מהמם לראות את זה, זה פשוט כל כך יפה. זכיתי להתארח אצל אחותי בשמחת תורה,
ו6 בבוקר הרגשתי שאני ככה מיצינו, ישנו מספיק, וישבתי פשוט ולקחתי מהספריית קודש שלהם את הסיפור של רבי נחמן, על המעשה הזה של חכם ותם, שרבי נחמן ממש מדבר שם, שממש מסלול שלם, שהחכם והתם בעצם זה שני אחים, גדלו בתוך אותו בית, בתוך אותה משפחה, ויש שם את החכם שהוא תמיד מלא איסורים, והכל תמיד מפריע לו, והכל תמיד לא נוח לו, והכל תמיד קשה לו, והכל תמיד לא מסתדר לו, כי שם בטוח יהיה לו יותר טוב, ואולי גם שם יהיה לו עוד יותר טוב, אז הוא תמיד חייב ללכת למקום אחר, ולנסות משהו אחר, ולעשות משהו אחר, ובלי להרגיש שהוא מפסיד כל מיני הזדמנויות, כן? שאלוקים זורק לו, מכל מיני מקומות, רגע, יש לך פה יהלומים, אבל הוא כל כך עצבני ומריר, והוא לא שמח, שהוא חייב לנסות אופציות אחרות. ולעומתו, האח כביכול תמים יותר, כן? הוא אומר לו, זה מעשה שלי, וזה מעשה שלו. אז למה לנו לקנות מאחרים? מגיעים אל הפשוט הזה, אל הבן אדם התמים הזה, ואומרים לו, למה אתה לא לומד תואר כמו שאחיך למד? למה אתה לא לומד עוד שפות? למה אתה לא לוקח עוד 8 קורסים באנגלית ו10 בעברית ו15 בחשבון ו18 בהנדסה? כי טוב לי גם ככה. טוב לי פה, טוב לי במקום, טוב לי עם אשתי, טוב לי עם הילדים. לא, משהו חסר לך, משהו בטוח חסר לך. חכה, עוד דקה אתה תבין בדיוק מה חסר לך. ואז הקדוש ברוך הוא מגלגל לידיו עוד סייעתא דשמיא, ועוד סייעתא דשמיא, ועוד סייעתא דשמיא. וכלפי חוץ זה נראה מאוד מוזר, כי דווקא הוא חכם, ודווקא הוא מלא חוכמה ומלא תארים, ולמד כל כך הרבה. אבל בפועל, מי חי טוב יותר? מי חי אמיתי יותר? מי חי נכון יותר? דווקא הפשוט הזה. כי זה מאוד לא פשוט להיות יהודי פשוט. מאוד מאוד לא פשוט להיות יהודי פשוט. מאוד מאוד לא פשוט לזרוק את השכל. לא להבין. לא לחשוב יותר מדי, לא לנסות להבין כל דבר, למה קרה לי, למה היה לי, למה אלוקים עשה לי, למה. התהלך לפניי והיה תמים. אמרה לי מישהי, את יודעת למה רציתי ללמוד במקום הזה והזה? אמרתי לה, באמת מעניין למה, כי זה באמת מסלול מאוד ארוך ומאוד מתיש ומאוד... אז היא אומרת לי, את יודעת, אני הגעתי להבנה שהדבר היחיד שעניין אותי, זה כשישאלו אותי איפה למדתי, אז יהיה לי ככה איזשהו שם מפוצץ להגיד. והיא אומרת, אני נכנסת לשם, ואני אומרת לעצמי, מה זה? זה כל כך רחוק מהאמת, מהנקי, מהברור, מהאמיתי. אבל יש שם שוב מאוד מאוד גדול. שוב מאוד מאוד גדול, יש שם רעש, יש שם צלצולים. אבל אין שם את נקודת האמת. ואיפה שאין את נקודת האמת לא תהיה לעולם שמחה. ולכן הרבה פעמים אנשים שמגיעים לטיפול, אחד הדברים שאנחנו אומרים להם, זה שאתה יכול לעשות את הטיפול, אתה תוכלי לעשות את הטיפול הזוגי, זה לא משנה מה, כן? אבל אם אתם לא תגיעו למקום של חיבור, א', כל אחד לעצמו, כי אנשים בטוחים הרבה פעמים שיש להם בעיה בזוגיות, הרבה פעמים זה לא בזוגיות, זה בינם לבין עצמם. ודבר שני, כל אחד לאלוקיו, כל אחד לאלוקיו, כל אחד לפנימיות שלו, לעצמיות שלו. לא יהיה שקט לאף בן אדם בעולם, אם הוא לא יהיה מחובר לאני שלו, לאני הרגוע, לאני הנקי, לאני הפשוט, לעצמיות שלו. ועצמיות האדם זה עצם הנשמה. רק שם יש רוגע, ולכן אומרים חז"ל, עבד השם הוא לבד חופשי. רק עבד השם הוא לבד חופשי. רק אם את כפופה למי? למי שאמר והיה העולם.
ואת לא חיה מכל מיני תנודות של אופנות, של רצונות, של כל מיני דברים שיש בבית, במדינה ובעולם, אלא את נאמנה לעצמך, להשם, לתורתו. יש לך אישור. אדם מאושר זה אדם שיש לו אישור שהוא חי בעזרת השם. נכון. נסיים. כן. נכון. את באמת שואלת, איך קוראים לך? ענת. ענת שואלת שאלה מאוד מאוד חזקה ומאוד מאוד אמיתית, והיא אומרת בעצם, אנחנו גם בנים של השם, נכון? ואת נוגעת פה בכלל בנקודה שהיא נקודה שונה ממה שעכשיו ניסינו להגיד כאן, שבאמת הקשר שלנו לקדוש ברוך הוא עשוי משתי בחינות. בנים אתם להשם אלוקיכם, כן? אנחנו אומרים אבינו מלכנו, אבינו מלכנו, כל התפילות של ראש השנה, אבינו מלכנו. יש לנו צד אחד שאנחנו מתחברים אליך כמו בנים, אנחנו מרגישים את אהבת השם, אנחנו מרגישים חיבוק אלוקי, אנחנו מרגישים חיבור, ובאותה מידה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו עבד, לא במובן השלילי שלו, אלא עבד ברמה כזאת שאתה מבטל את הרצונות שלך, ואת הופכת להיות צינור של שפע של הקדוש ברוך הוא. צינור של שפע, את באה ואת אומרת, יש לי כישרונות, יש לי דברים טובים, יש לי מתנות שקיבלתי, כפופה, כן, הרצונות שלי זה רצון השם. מה שהקדוש ברוך הוא בעצם רוצה ממני, זה מה שאני עושה. כן, אני יודעת, היום בדור שלנו, המילה שהכי שונאים זה להיות עבד. לא, את צודקת, את צודקת ב-200%. נכון, ובכל זאת אנחנו רואים שהתורה משתמשת במילה הזאת, כן, אם כבנים, אם כעבדים. עכשיו, מה קורה לנו בדור הזה? מי אמר שאני עבד? איזה עבד אני? מה פתאום? אני לא מוכנה להיות עבד. ופה בא הקדוש ברוך הוא ואומר נכון, אם את תהי עבד לאסכולה, אם את תהי עבד לדעה, אם את תהי עבד בעבודה, אם את תהי עבד אפילו של בעלך, אם את תהי העבד של הילדים, יש נשים שהן עבד של הילדים, יושבות אצלי לפעמים בקליניקה ככה, אני אומרת לה, צדיקה, לא יודעת, שכחת את הטלפון בכיס על רדת, מה קרה? כולך רועדת. הילדה שלי מחכה לי בחוץ, בת כמה היא? 75. תגידי, לא יודעת, שתיקח טרקטור, תיסע. לא, אני הבטחתי לה שאני אקח אותה. אמרתי לה, צדיקה, אנחנו מדברים על נרבים, כולך נרבים, עוד דקה שלא תתמוטטי, כי אם היא בת 75, את בת 100, לא חרם? תירגעי, תנשמי, את לא צריכה להיות עבד של הילדים. לא, אני הבטחתי לה, אל תבטיחי לה הבטחות כאלה, למה צריכה להבטיח כזאת הבטחה בכלל? את בטיפול בשביל להירגע, מסכנה, שכחה מהטיפול, כולה בהיסטריה על השעון. אז באמת כשאתה עבד לכל הדברים האחרים זה גרוע. את צודקת ב100%, ב200%. אבל כשאתה עבד, מה זה עבד? אין לך רצון עצמי. מה זה עבד? פעם שהיו עבדים, אין להם רצונות עצמיים. את לא יכולה להגיד בתור עבד, יפה תעזוב אותי, לא בא לי להביא לך כוס מים, אחי בוא די תשחרר. עבד גמור, זהו, הולך מביא, מת, חי, לא משנה, הם היו מתים, היו מחליפים אותם במישהו אחר. הקדוש ברוך הוא בא ואומר, אל תהיה עבד של אף אחד, עבדיים ולא עבדים לעבדים. למה אלוקים הוציא אותנו מפרעה? אלוקים הוציא אותנו מפרעה כי הוא אומר, אני לא מוכן שתהיי עבד של אף אחד בעולם, נצח, סלע ועד, אף פעם. רק מה כן תזכרי? עבדיים ולא עבדים לעבדים. אבל זה קשה לי לשמוע את זה. זאת האמת. ועבד השם הוא לבד חופשי. שנזכה. בין קודש לחול אני חי, בין האמת שמשתוללת בי עם 1000 הרגלים, עם כל הפחד שעל כתפיי. אני יוצא שוב לפזר את המילים, בין המציאות לשיגעון הכל חוזר אליי, שם במקום ממנו באתי אין שלום, והמסע הזה כבד וקצת גדול עליי.
אני צריך לגדול מזה ודי, לגדול מזה ודי.